שבוע טוב, יום ראשון, פרשת ראה, עליית ראשון. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, את הברכה אשר תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה אם לא תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם והסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחריהם אלוהים אחרים אשר לא ידעתם, והיה כי הביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר אתה בשמה לרשתה, ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל אלוהימה בעבר הירדן אחרי דרך מבוא השמש בארץ הכנעני היושב בערבה מול הגלגל אצל אלוני מורים. כי אתם עוברים את הירדן לבוא לרשת את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן לכם, וירשתם אותה וישבתם בה ושמרתם לעשות את כל החוקים את המשפטים אשר אנוכי נותן לפניכם היום, אלה חוקים ומשפטים אשר תשמרון לעשות בארץ אשר נתן אדוני אלוהי אבותיך לך לרשתה כל הימים שאתם חיים על האדמה, תעבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים אשר אתם יורשים אותם את אלוהם על ההרים הרמים ועל הגבעות ותחת כל עץ רענן, וניתצתם את מזבחותם ושיברתם את מצמותם והשרים תשרפון באש, ופסלי אלוהים תגדעון, ואיבדתם את שמם מן המקום ההוא לא תעשון כן לאדוני אלוהיכם, כי אם אל המקום שיבחר אדוני אלוהיכם מכל שבטיכם לשום את שמו שם לשכנות ידרשו, ובאת שמה והבאתם שמה עולותיכם וזבחיכם ואת מעשרותיכם ואת תאומת ידיכם ונדריכם ונתבותיכם ובכורות בקרכם וצונכם, ואכלתם שם לפני אדוני אלוהיכם ושמחתם בכל משלח ידיכם אתם ובתיכם אשר ברכך אדוני אלוהיך, לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום איש כל הישר בעיניו, כי לא באתם עדעתם אל המנוחה ולנחלה אשר אדוני אלוהיך נותן לך, ועברתם את הירדן וישבתם בארץ שאדוני אלוהיכם מנחיל אתכם והניח לכם מכל אויביכם מסביב, וישבתם בטח